באתי לכאן להזדהות עם המאבק של העיר אילת, של תושבי אילת. אני חושב שמדובר במאבק צודק, במאבק נכון. זה לבוא ולנתק לעיר את צינור החיים שלנו. לא עולה על הדעת שהעיר הדרומית ביותר שלנו מקבל מכת החלטה. אין שום טיעון מקצועי ושום מישור רלוונטי שמצדיק את סגירת הסגירה. שדה תעופה זה נכס אסטרטגי למדינת ישראל. לא ניתן לסגור את העיר אילת. השפעות של סגירת שדה דרוב זה לסגור את העיר אילת לפעיר. הדבר האחרון שאנחנו צריכים לעשות זה לפגוע בפריפריה ואילת. לכן אני אעשה כל מה שאני יכול לעזור. אני חושב שזה סיפור לאומי, זה לא סיפור עירוני. בהחלט אני חושבת שהגישה שתושבי אילת וראש עיריית אילת, שבהחלט יש צדק בדבריהם. ממשלת ישראל ומשרד האוצר במיוחד צריכים לעצור את האיוולת הזאת. חיסולה של סייטוב זה חיסול התעופה הפנים ארצית במדינת ישראל. והדבר הזה הוא פשוט איוולת.